שלום, כאן חנוך מסולו עיצוב גרפי לימודים אונליין. מה שבעצם אנחנו עושים זה מלמדים סטודנטים אחד על אחד מהבית, בשעות ובזמנים שנקבעים מראש, לימודי בוקר, ערב וצהריים. כל תלמיד יש לו את המורה הפרטי שלו, שמלווה אותו לכל אורך הקורס. מה שבעצם אנחנו רוצים להראות כאן זה בעצם אפקט של טקסט בתמונה. האפקט הזה באמת מתאים יותר למתחילים פלוס מינוס, מתקדמים מינוס, אז בואו נתחיל לעשות. קודם כל בואו נקליד כאן. אנחנו נקליד כאן סולו עיצוב גרפי, סולו עיצוב גרפי, ובעצם מה שאני עושה, אני אסמן פה, יצא לי פה גרפי, בוא נעשה גרפי, ובעצם מה שאני עושה כאן, אני אסמן כאן את הטקסט ואני אעלה למעלה ואגדיל את הפונט שלו. נראה לי 60, סבבה. אני יכול לבוא לכאן ולהגדיל עם קוטרול T את הטקסט, אני גם אחזיק כאן שיפט. שיפט, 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 לכל אורך הגרפיקה, ואני אתקרב גם פעם אחת כדי להראות לכם את זה בצורה יותר ברורה. אני תמיד משאיר לי גם את חלון ההיסטורית כאן פתוח, כדי שאם אני עושה טעות אני יכול לחזור אחורה. ה-Layers וההיסטורי כולם מגיעים דרך ה-Windows, Windows Layers ו-Windows היסטורי שזה נמצא לנו כאן, הנה מצאתי אותו. וכמובן התרגיל הזה מתאים למתקדמים יותר כי צריכים פה שליטה בשכבות. אז מה בעצם אני עושה כאן? יש לי כאן את סולו עיצוב גרפי, טקסט שכתבתי, ויש לי כאן תמונה מתחת. אני בא לאזור הזה איפה שאתם רואים את ה-T, לא לאזור פה, לאזור הזה איפה שאתם רואים את ה-T. אני לחץ מקש קוטרול במקלדת אצלי, כל הזמן הוא לחוץ ואני אקליק פעם אחת. בעצם מה שיצרתי זה בחירה על הטקסט. ובסטטוס הזה, התיבת טקסט שלי סיימה את התפקיד שלה. מה אנחנו נעשה לה? ניקח אותה ונזרוק אותה על הפח. נשאר לי כאן בחירה, והשכבה של התמונה נבחרה לכם, כי היא בעצם הייתה מתחת, ואם היא לא בחורה ומשהו אחר בחור, פשוט תקליקו עליה, ובזה נפתר לכם הבעיה. מה אני עושה עכשיו? אני הולך לפקודת Select ו-Inverse, או הקיצור שלו זה Shift, Control ו-I, ופוטושופ בעצם עובדת לכם על האזור החיצוני. באזור הזה אני לחץ לי דליט במקלדת. מה שקרה, התמונה קיבלה את האזור הפנימי בחור עם התוכן, ללא התוכן החיצוני, אך ורק התוכן הפנימי. פה אני אלך לאחר מכן את פקודת Select ואני אגיד לו כאן Ctrl D או את פקודת ה-Deselect. ובעצם קיבלנו כאן טקסט עם תמונה. אני אשדרג את זה אפילו עוד טיפה. אני אבחר לי את כל האזור הזה עוד פעם עם קוטרול, אני אבחר לי כאן שכבה חדשה, אגיד לו כאן Select Modify Feder, ניתן לו פדר מאוד מאוד נמוך של 5-10 שזה גם בסדר, ואני אבחר פה ב-Edit Fill כדי למלות באיזשהו צבע שחור, יש דרכים שונות לעשות את כל הדברים האלה, נגיד לו כאן Black, הוא צבע לי אותו, נלחץ קוטרול D במקלדת אצלי. כדי לבטל את הבחירה, ואת Layer 1 אני אשים מעל Layer 2. בעצם מה שקרה, יצרנו מן הצללה כזאת קטנה על כל תיבת הטקסט. יש לכם פה הצללה כזאת קטנה. כמובן שאתם יכולים לבחור את הצללה ולבחור לכם כאן צבע אחר, Edit Fill, אני יכול להגיד לו כאן Color, לבחור לי אדום, ירוק, כל מה שאתם בעצם מחפצים לו. אני אגיד לו אוקיי ואוקיי, ובעצם הוא החליף לי כאן את הצללה. עד כאן חנוך מסולו עיצוב גרפי לימודים אונליין, לימודים אחד על אחד עם מורים פרטיים. אתם מוזמנים לבקר בקישור שנמצא לכם מתחת לסרטון, לצפות בעוד אין ספור סרטונים שהכנתי לכם. שיהיה לכם שבוע טוב ותודה רבה שהקדשתם לי מזמנכם. להתראות, ביי ביי. חנוך. שלום, כאן חנוך מסולו עיצוב גרפי לימודים אונליין מהבית, אחד אל אחד עם מורים פרטיים. מה שבעצם אני רוצה לעשות כאן זה להראות לכם אפקט של מסגרת מסתובבת. כמובן אם תרצו לראות אפקטים נוספים תוכלו להיכנס ללינק שמתחת לסרטון, במידה ואתם צופים בו ביוטיוב, ולצפות במדריכים נוספים באתר שלנו.
אז לאחר שפרסמתי קצת, בואו נראה איך אני מכניס לפה תמונה. יש לי פה כאן תמונה חמודה, אני אזרוק אותה לקובץ שלי בגרירה ומשיכה. הסרטון הזה יותר מתאים למתחילים פלוס, מתקדמים מינוס, ואני אגדיל את התמונה הזאת עם קוטרול T, שים אותה עד פה, שמרתי על שיפט במהלך ההגדלה, ואני אמרתי לו Enter. כשאתם מגדילים ומקטנים תמונות, כדאי לכם לצרף את מקש השיפט. הקוטרול T, הגדלה של התמונה, מתבצע דרך ה-Edit Free Transform. ומה שאני בעצם רוצה ליצור כאן עכשיו, זה איזשהו אפקט חמוד עם חלון השכבות שלי שהוא פתוח. אפקט חמוד של מסגרת. אז קודם כל מה שאני הולך לעשות כאן, אני הולך בעצם לצרף לי כאן Blending Option כשאני פתוח על השכבה. יש לכם פה כל מיני אפקטים חמודים. אנחנו נלך לדרופ שדו ראשון, ואני אבקש לי פה כל מיני הגדרות של צל, דאבל קליק אני בפנים. אתם לא תראו את האפקט כרגע, אתם תראו את האפקט ממש בעוד מספר שניות. פה אני אבקש טיפה דיסטנס, טיפה ספרד, טיפה סייז, ואם אתם רוצים להחליף את הצל, אתם יכולים להחליף פה את הצבע, ואני אומר לו כאן אוקיי. אני חוזר ואומר, יש פה אפקטים שהתבצעו על התמונה, כרגע לא רואים אותם בגלל שאני גדלתי את התמונה לכל אורך קובץ העבודה שלי, שזה בעצם A4 הפוך. מה שלי בעצם עושה כאן, דבר מאוד מאוד פשוט, בא לכלי הבחירה ומסמן לי ריבוע קטן יותר מהקובץ, לאחר מכן אני אומר לו כאן Select ו-Inverse כדי להפוך את הבחירה שלי, פה אני אומר לו מקש ימני ו-Layer via Copy. מה שקרה, הוא העתיק לי את המסגרת עם האפקטים שבעצם יצרתי קודם. בזה הסתיים הפקודה הראשונה. אני אעשה קצת קוטרול מינוס כדי שנוכל להתרחק ולראות את כל העבודה הבאה שאני עושה. אז אם אני אסתיר כאן את השכבה הזאת, אני יכול לראות את כל האפקט שלי. אני אחזיר את התמונה, כי בעצם אני לא רוצה לעבוד פה. פה אני אקליק דאבל קליק ואני אקרא לזה מסגרת ואנטר. את המסגרת שלי אני אזרוק לי על יצירת שכבה חדשה בחלון הליירים. וקיבלתי פה עוד פעם את המסגרת אבל בהכפלה. אני אעשה כאן קוטרול T ויסובב מעט עם העכבר ואני אומר לו כאן אנטר. אני אעשה קצת קוטרול פלוס כשנוכל לראות את זה. עוד פעם את המסגרת קופי, שזה בעצם שכפול של זה, עוד פעם את זה אני אזרוק לי על יצירת שכבה חדשה. אז קרא לי פה מסגרת קופי קופי כבר, הוא לא יראה לכם את הכל. קוטרול T, ועוד פעם אני אסובב מעט. לא צריכים יותר מדי, ואנטר. אז הוא מאשר טרנספורמציה, וכך אתם יכולים להמשיך לכם בלי סוף. עוד פעם שכפול, קוטרול T, סיבוב מעט, ואנטר. תמשיכו עם זה בבית, תוכלו לעשות עם זה מיליון ואחד אלף אפקטים, תוכלו לבקר אותנו באתר בלינק שנמצא מתחת לסרטון, ובואו לקחת לכם גם קורס פרטי אונליין עם אחד המורים הטובים שלנו, אחד על אחד בצורה פרטית ואישית, כדי ללמוד לתעודה או לתיק עבודות או לשפר את תיק עבודות שלכם כמעצבים גרפיים. תודה רבה שצפיתם בסרטון שלי, המשך יום טוב, שבוע טוב, ביי ביי.